שלום לכולם, היום אנחנו צוללים לנושא חשוב, איך לשפר הערכה עצמית. יש לנו כאן חומרים ממדריך שמציג 12 כללים, והמשימה היא כזה, לזקק את התובנות העיקריות. אוקיי, אז בואו נתחיל לפרק את זה. נראה מה באמת מניע הערכה עצמית לפי המדריך הזה. אולי נתחיל מהדברים שאנחנו ממש עושים. בהחלט, והנקודה הראשונה שקופצת שם חזק היא באמת עיסוק משמעותי וחיבור לחזון. הרעיון המרכזי כאילו הוא לא סתם להיות עסוקים, ממש לא, אלא לעסוק בדברים שאנחנו מרגישים שיש להם ערך. זאת אומרת, אם אני סתם מעביר את הזמן, זה בעצם משדר לי שאני לא חשוב. בדיוק. עיסוקים ריקים מתוכן לאורך זמן יכולים ממש לשדר לנו שאנחנו עצמנו חסרי ערך. ומה שמעניין פה שהמשמעות לא חייבת להיות משהו גרנדיוזי, כן? לא צריך להציל את העולם כל יום. ממש לא. המדריך מדגיש שגם פעולות יומיומיות, נגיד לסדר את הבית או לעזור למישהו במשהו קטן, יכולות לבנות ערך, אבל בתנאי שניגשים אליהן בכוונה מודעת, של תרומה, של יצירת סדר. הכוונה מאחורי המעשה, אוקיי? וזה מתחבר לי לנקודה הבאה שמודגשת שם חזק, התמדה וסיום משימות. איך זה בדיוק עובד לפי הכתוב? זה קריטי, כי זה בונה תחושת מסוגלות, מה שנקרא self-efficacy. המדריך מסביר שהשליטה שלנו היא לא תמיד על התוצאה הסופית, אבל היא כן על המאמץ שאנחנו משקיעים, על הנחישות, על היכולת שלנו לסיים משהו שהתחלנו, וכל פעם שאנחנו עומדים במילה שלנו לעצמנו, אפילו במשימה קטנה, נגיד, התחייבנו ללכת לחדר כושר, והלכנו גם כשממש לא בא לנו, זו דוגמה שמוזכרת שם, אנחנו בעצם מוכיחים לעצמנו שאפשר לסמוך עלינו, שאנחנו מסוגלים. שאנחנו אמינים בעיני עצמנו. בדיוק, וההמלצה היא להתחיל בקטן, אתה יודע, משימות שאנחנו יודעים שאפשר להשלים, וככה לבנות את השריר הזה של ההתמדה בהדרגה. מעניין, אז זה לא רק ההישג עצמו, אלא הדרך, העמידה באתגר, וזה לוקח אותנו לכלל הבא, שנשמע קשור, התמודדות עם פחד וקושי. נכון מאוד. אלו רגעים מכוננים ממש, הטקסט מתאר אותם כמו צומת כזה. או שנתמודד, נצא רגע מאזור הנוחות שלנו, ואז נגדל, והערכה העצמית מקבלת זריקת עידוד רצינית. או שנכנע לפחד. וזה יכול ממש לקרסם בתפיסה העצמית שלנו. כל התמודדות כזו, אפילו הכי קטנה, היא כמו הפקדה לחשבון בנק של הערכה עצמית. אוקיי, אז דיברנו על פעולות חיצוניות משמעות, התמדה, התמודדות, אבל מה קורה בפנים? המדריך מזכיר את נושא האינטגריטי, יושרה פנימית. מה זה אומר כאן? אינטגריטי או יושרה זה בעצם ההלימה, החיבור בין הערכים שלנו, מה שאנחנו מובנו, ומה שאנחנו עושים בפועל. אוקיי. כשיש פער בין הדברים האלה, כשאנחנו פועלים נגד מה שאנחנו מאמינים שהוא נכון, זה יוצר מין דיסוננס כזה בפנים, וזה מחליש. זה מרגיש לא טוב. בדיוק. אדם שפועל בעקביות לפי האמת הפנימית שלו, גם אם זה קשה לפעמים או לא פופולרי, מפתח תחושת יציבות פנימית וכבוד עצמי מאוד עמוקים. וזה בטח קשור גם לכלל הבא שם, על אותנטיות ודיוק באמירת אמת. זה נשמע לי די דומה, מה ההבדל בעצם? הם מאוד קשורים, כן, אבל האותנטיות מתמקדת יותר בלהיות נאמן למחשבות ולרגשות הפנימיים שלך, ולבטא אותם החוצה. גם כשיש לחץ מבחוץ, לא לעשות את זה. המדריך מסביר שחוסר אותנטיות, נגיד, להעמיד פנים, לשקר קצת כדי לרצות אחרים, זה נובע הרבה פעמים מחוסר הערכה עצמית בסיסי, מפחד מדחייה. אוקיי. ולהיות אותנטי זה כולל גם לדעת לעמוד על שלך. בצורה מכבדת, כן, מה שנקרא אסרטיביות. לאורך זמן זה בונה אמון. קודם כל אמון בעצמנו. כלומר, לחיות את האמת שלנו, גם פנימה וגם החוצה. יפה. ויש עוד נקודה חשובה שקשורה לאיך אנחנו תופסים את המקום שלנו בעולם, מיקוד שליטה פנימי ולקיחת אחריות. מה הכוונה? במקום להרגיש קורבן. בדיוק. המדריך מציע שאנשים עם הערכה עצמית בריאה, נוטים פחות להאשים כל הזמן גורמים חיצוניים בבעיות שלהם. את המדינה, את הבוס. כן, את כל העולם. הם יותר מתמקדים במה הם יכולים לעשות כדי לשנות את המצב, גם אם זה במשהו קטן. זה לא אומר שנצליח לשנות הכל. נכון, זה לא מבטיח שנשנה את כל הנסיבות החיצוניות, אבל עצם לקיחת האחריות והניסיון לפעול, זה מחזיר תחושה של השפעה, של שליטה, של יכולת. זה גם קשור ליכולת לקבל החלטות ולא להיתקע בהתלבטויות אינסופיות.
טוב, אז נראה לי שכיסינו כמה מהעקרונות הכי מרכזיים, אבל יש שם עוד כמה דברים חשובים במדריך ששווה להזכיר גם אם בקצרה. נכון. למשל, רצון טוב ופרגון לאחרים. נכון מאוד. מתוך הבנה שהערך שלנו לא תלוי בזה שנהיה יותר טובים ממישהו אחר. זה לא משחק סכום אפס. וגם שמירה על הגוף הפיזי. כן, כי הגוף והנפש הם לגמרי אחד. להזניח את הגוף זה קצת כמו לשדר לעצמנו שאנחנו לא ראויים לטיפול. ויש גם חמלה ואהבה עצמית. סופר חשוב, שזה בעצם היכולת לקבל את עצמנו גם כשאנחנו לא מושלמים. גם עם הפגמים והטעויות, קצת כמו מה שקרל רוג'רס קרא, הערכה חיובית בלתי מותנית. כלומר, הערך שלנו לא תלוי בהישגים. וגם הערכת הטוב בעולם מוזכרת שם. מין תרגול כזה של הכרת תודה. כן, להתמקד במה שיש, לא רק במה שאין. אז אם נסכם לרגע, מה שעולה מהחומרים האלה זה שהערכה עצמית היא לא איזה משהו קבוע שנולדים איתו. היא לגמרי תוצאה. תוצאה נבנית. כן, משהו נבנה ודינמי, שמושפע מהבחירות הקטנות והגדולות שלנו כל יום. מחיפוש משמעות, התמדה מול קושי, יושרה פנימית, אותנטיות, לקחת אחריות. וגם הגישה הזאת היותר חומלת וחיובית כלפי עצמנו וכלפי העולם. נכון. ויש עוד נקודה אחת אחרונה, שהמדריך מציג כמעט כמו איזה כלל למתקדמים, הכלל ה-12, הבנת חוסר העצמיות. זה נשמע קצת מורכב. כן, זה מוצג שם כרעיון מורכב, אבל הרמז הוא שהבנה ויישום של הדבר הזה עשויים לשנות את כל תפיסת העצמי שלנו מהיסוד. אולי הרעיון הוא שההצמדות החזקה הזאת לאני ולסיפורים שאנחנו מספרים על עצמנו, היא בעצמה מקור לסבל, ושחרור מסוים, ההזדהות הזו, יכול להיות אפילו יותר משמעותי מכל שינוי התנהגות אחר ברשימה. וואו, זה בהחלט משהו להמשיך לחשוב עליו.